שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס המקוון למורה אייטל עם אחד בנושא ציר שלום. שמי עינת נוימן ואני חברה בצוות הפיתוח הפדגוגי של תוכנית אייטל עם. בהכשרתי אני קלינאית תקשורת, בעלת מומחיות בתחום רכישת השפה. מזה שנים רבות אני עוסקת בטיפול בילדים לקויי שפה למידה וכן בפיתוח תכנים דיגיטליים ללימוד השפה העברית. אז על מה נדבר היום? סרטון זה יעסוק ברעיונות ובמסרים העיקריים של ציר שלום. בסרטונים הבאים נכיר את התכנים ואת המיומנויות שבגבישי ציר שלום בכיתה. אז הנה, אנחנו כבר בסביבת אייטל עם, וזהו מסך הכניסה של אייטל עם אחד. אלה מביניכם שמכירים את תוכנית אייטל עם עבור שנתונים נוספים, יכולים בוודאי לשים לב ששנתון כיתה א' שונה משאר השנתונים. במה הוא שונה? מלבד צירי התוכן הקבועים, חיי יום יום, חגים, תורה ופרשה, באייטל עם אחד קיים ציר נוסף, ציר אריות. אייטל עם אחד הוא המפגש הראשון של התלמידים עם השפה הכתובה, ויש צורך בהקניית הקריאה והכתיבה בעברית. לכן נוסף ציר אריות, אריות, האריה של האותיות. את ציר אריות תוכלו להכיר בסרטונים נוספים. אז נתחיל בציר שלום. המטרה של ציר שלום היא להקנות לתלמידים שפה יומיומית, שפה שיוכלו להשתמש בה בחיי היומיום. אנחנו רוצים שהם יוכלו להבין עברית ולדבר בעברית, כי עברית היא השפה של העם היהודי. ציר שלום נחלק לשניים. שלום בכיתה ושלום בבית ובחוץ. היום נעסוק רק ביחידת שלום בכיתה, ונדבר על הרעיונות העיקריים ביחידה זו. על העקרונות של הוראת ציר שלום, על התכנים ועל הפעילויות שביחידה נדבר בסרטונים הבאים. אז מה כוללת היחידה? אנחנו יכולים לראות שביחידה זו ארבעה גבישים. שלום כיתה א', מי בכיתה, מה יש בכיתה ובבית הספר, מה עושים ואיך לומדים. מה הם הרעיונות בגבישים אלו? מה בעצם אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו יקבלו וירכשו? נתבונן לרגע בקטע קצר מתוך הספר המונפש, שלום כיתה א'. שלום כיתה א', שחר. שלום כיתה א', אני שחר. שלום שחר. שרונה. שלום כיתה א', אני שרונה. בספר זה התלמידים בכיתה הווירטואלית מציגים את עצמם. אני שחר, אני שרונה. והרעיון המובא כאן הוא זיהוי עצמי. מה השם שלי? ומה אני, ילד או ילדה? דרך הצפייה בספר, התלמידים שלנו מכירים את ילדי הכיתה הווירטואלית, אך גם לומדים דרכם להציג את עצמם. אני יעל, אני גיל וכו'. וזהו עיקרון חשוב שנפגוש בו לאורך כל התוכנית. כל מה שלומדים על ילדי הכיתה הווירטואלית, אנחנו מיישמים בכיתה שלנו, בחיים האמיתיים. אז לאחר שזהיתי את עצמי והצגתי את עצמי בפני אחרים, אני רוצה להכיר את הדמויות בסביבה הקרובה שלי. מי בכיתה שלי? גם כאן נעשה זאת תחילה דרך היכרות עם תלמידי הכיתה הווירטואלית. ניכנס לספר שחר בכיתה, נלחץ על כל אחד מהילדים על לוח מי בכיתה ונשמע את שמו. ברק. דינה. ולפי העיקרון שהזכרנו, אחרי שדיברנו על תלמידי הכיתה הווירטואלית, נעבור לכיתה שלנו ונכיר ונזהה בה את שמות התלמידים. נתבונן בלוח מי בכיתה בכיתה שלנו ונזמין את התלמידים להכיר את החברים שלהם. וכך הרחבנו את רעיון מי בכיתה, מי השמות בכיתה הווירטואלית, אל היישום לחיי יום יום, השמות בכיתה שלי. מעולה. אז למדנו להציג את עצמנו בגבי שלום כיתה א', הכרנו את שמות התלמידים בסביבה שלנו, בגביש מי בכיתה, ועכשיו נמשיך להתבונן בסביבה. נכיר את הסביבה הקרובה לנו, הכיתה ובית הספר.
ואלה הם שני רעיונות נוספים. נזהה את החפצים בילקוט ובכיתה כולה, וגם את הכיתות והמקומות שבבית הספר. נעשה זאת באמצעות הפעילויות הדיגיטליות, וכמובן גם באופן ממשי בכיתה. ועכשיו, אחרי שהכרנו את הסביבה שלנו, את הדמויות ואת החפצים, אנחנו פנויים ללמוד. אז איך לומדים? בספר זה אנו מכירים את לוח ההוראות שילווה אותנו לכל אורך השנה, ובו הפעלים השונים בעזרתם אנו לומדים. קוראים, כותבים, מקשיבים ועוד. בבקשה להקשיב. אנחנו מקשיבים. שוב, גם כאן, דרך הכיתה הווירטואלית שמציגה את דרכי הלמידה, אנחנו מעודדים את התלמידים שלנו לחשוב על תהליך הלמידה שלהם. זו יכולת מטה-קוגניטיבית, חשיבה על תהליכי החשיבה והלמידה. ליכולת זו יש חשיבות רבה לקידום תהליכי למידה. וזה כמובן הרעיון הבא, מה עושים ואיך לומדים בכיתה. רעיון נוסף שמשולב לאורך ציר שלום הוא הכרת ימי השבוע והברכה המיוחדת לכל יום. שלום ליום חול ושבת שלום לשבת. אז הכרנו את הרעיונות העיקריים, ואנחנו כמובן רוצים גם להעביר לתלמידים ערכים חשובים. ואיך נעשה זאת? כמובן דרך הכיתה הווירטואלית. דרך הסיפורים, השירים והפעילויות, נעביר לתלמידים את המסר שבכיתה שלנו נעים וטוב. כאשר מישהו חסר כי הוא חולה, חשוב לשמח אותו במצוות ביקור חולים, ולאחל לו ברכת רפואה שלמה. התלמידים ירכשו מילות נימוס מוכרות כמו שלום, שבת שלום, וכפי שכבר הזכרנו, נדגיש שוב ושוב בפני התלמידים שאנחנו לומדים איך ללמוד. אז לסיום, בואו נפעיל את היכולת המטה-קוגניטיבית שלנו ונחשוב על מה למדנו במפגש היום. הכרנו את הרעיונות, את המסרים ואת הערכים ביחידת שלום בכיתה. ואת העיקרון החשוב שהדרך הטובה להעביר אותם לתלמידינו היא דרך המפגש עם הכיתה הווירטואלית ויישום הרעיונות בכיתה האמיתית. בסרטונים הבאים נכיר את גבישי שלום בכיתה ואת מיומנויות השפה והחשיבה שביחידות אלה. להתראות.